אמרת לי דבר מעניין ב... כן, לא, אני חושב שהמנהיגי המחאה נמצאים באיזה אגוטריפ מטורף. תבין, אתה עומד על במה, עכשיו מול איזה 60, 70, לא יודע כמה אלפי איש. 5,000. 5,000, 10,000. זה 5,000, אולי 2,000, 3,000 בשבתות. לא יודע כמה, אבל היו גם הפגנות גדולות, ואתה פאקינג ברוס ספרינגסטין. תבין, אתה עומד על במה. הייתי בהופעה של ברוס ספרינגסטין בליסבון. כן. 70,000 איש, אז אתה רואה את הבן אדם על הבמה, והוא... שותה את הדבר הזה, אבל הוא ברוס ספרינגסטין, הוא כתב את השירים הכי גדולים בעולם, עכשיו מה הם עשו? יצרו משהו. על מה כל האגו המשוגע הזה? בוא נראה אם חושבים כמונו, נדבר עם... זה מעיף את המוח. בסדר, בוא אני אשים אותך. תן לי להגיד בוקר טוב, איילה חסון איתנו, כאן 11, בוקר טוב. איילה, שלום, בוקר טוב. היי, בוקר טוב, נועם שי, מה שלומך? טוב, מה שלומך? לונג טיים. נכון, נכון, היה כיף. תראי, איילה, יש פה... תגידי לי, באמת, את הרבה פעמים יודעת גם בשידור לאפס אותי. אני מדליק אותו, הוא מדליק אותי. אני מדליק אותו, הוא מדליק אותי. האם, לא, האם... אמרתי לא, הוא אמר לי. האם אנחנו לוקחים, אנחנו נטרפים יותר מדי ממיצגי המחאה והפעולות של המחאה בביקור ראש הממשלה בארצות הברית? למה זה מטריף אותנו כל כך? אני אגיד לכם איך אני רואה את הדברים. בסופו של דבר, זה לא... זה לא נתניהו מול המחאה, זה מדינת ישראל. זאת אומרת, האדם הסביר שרואה את זה, הוא לא אומר, אוי, הם עושים את זה נגד נתניהו. בעצם האדם הסביר רואה את נתניהו. האדם הסביר, את מדברת על האדם הסביר, לא הישראלי, העולם, כן. העולם. כן. הוא, בשבילו, נתניהו זה מדינת ישראל. אז השאלה היא הגבולות של המחאה והגבולות של האמירות, אם אנחנו, לא יודעת, אני כבר לא יודעת מה פייק ומה לא פייק. תראי, יש הקרנה על בניין האום. בניין האום, ראיתי על אלקטרז. על אלקטרז. יש על בניין האום, אני אתן לך את זה, יש על בניין האום שכתוב, אל תאמינו לו, לקריים מיניסטר לנתניהו, ועל בניין אלקטרז, משהו כמו עוד מעט אתה תמצא את עצמך. שהוא מאחורי סורגים בבוקרן. זה באמת על אלקטרז, יכול להיות שזה... לא, זה על אלקטרז באמת, אני לא מצליח להבין איך הם מקבלים את האישור לעשות דבר כזה. אין אישור, זה אתה יודע, זה בטח חוק אפור כזה. אין דבר כזה, אין אישור באמריקה, היו תופסים אותם, מכניסים אותם לתוך אלקטרז. אולי זו גרפיקה, אתם בטוחים שזה... לא, זה הקרנה אמיתית. לא, זה מוקרן על הכלא, זה כאילו האימפקט של הדבר הזה. תגיד, אבל אני חייב לשאול אותך, הם יבואו המפגינים האלה ויגידו, תשמעו, כשהיה מגיע, נגיד, קדאפי, כן, לנאום באום, אז היו מגיעים גולים לובים ומפגינים נגד קדאפי, והם יגידו, זה אותו דבר. אני הרבה שנים נסעתי לסקר ראשי ממשלה באום, הייתי כתבת מדינית, היו באים בעצם הסינים, הסינים תמיד יפגינו. כן. נגיד המשטר הסיני, אבל זו הייתה הפגנה ממול, תוחמים אותם, לא נותנים להם להתקרב ממש למדרכה של האום. אמריקאים מאוד קפדנים, השוטרים האמריקאים מאוד מאוד קפדנים, הם תוחמים את הדברים. זה לא שאנחנו נראה כאן מראות בנוסח רוטמן, כן. מישהו מלווה וכולי. אבל ההבדל... אבל יש, כן. פה, יש, פה, יש פה אירוע, אירוע שהוא... עוד פעם, אם זה היה מול נתניהו, אז שיתמודד, הוא ראש ממשלה, הוא צריך להתמודד עם הטוב ועם הרע. אז הייתי אומרת, אנשים... בארצות הברית הוא לא נתניהו? הוא מדינת ישראל? מה? ברור מה, הוא בא בתור אזרח פרטי, הוא בא בתור ראש ממשלת ישראל. אז כשמציגים בסוף אותו, אז בעצם מציגים גם את מדינת ישראל. הם אומרים שהם מפגינים נגדו באופן אישי. כן, אבל זה לא באופן אישי, כי זה מבחינתם אולי כן, אבל מבחינת המדינה זה לא. רגע, מה זאת אומרת? מה אנחנו מערבבים את המאזינים? אם הם יצליחו לחבל בביקור נתניהו בארצות הברית. הם לא יצליחו. הם ישמחו. לא, רגע. הם לא יצליחו. שנייה, זה לא באופן אישי. הם, אם אתה תראה כותרות שמדברות על חבלה אמיתית, מה זה חבלה? כן, מה זה חבלה? חבלה, ביקור שלא הצליח. ביקור שלא הצליח. יש פתיחות עם ממשל ביידן. יש מפגש עם מפגשים עם לא קשור למחאה או לא למחאה. יש מתיחות עם... לא, אבל איילה, אני רוצה רגע לזקק את זה. אם מישהו מצליח להוציא את הכבל של המיקרופון בזמן הנאום באום, מבחינתם הם שמחים. לא, זה לא יקרה, הם לא יכולים להגיע לשם. אבל אני מדבר על המוטיבציה, מדבר על זה. מבחינתם הם ניצחו, הם רוצים את זה. הם אנשים שכבר חותרים נגד מדינת ישראל. הם רוצים לשדר לעולם
שהעם בישראל נגד ראש הממשלה שלו, כשהם מייצגים אחוז מאוד קטן מהעם. שי צודק. זה הרצון לשדר, לא, הרצון שלא רוצה, הרצון לעשות לו דה-לגיטימציה. כן. בעצם, זו הכוונה, לעשות לו דה-לגיטימציה קרימינל. ולהציג אותו כרודן, כי הרי... בוא נגיד שלא יעדכנו את העוקבים שלהם שם, ששלושת שופטי המחוזי ששמעו את התיק, בניגוד לאנשים אחרים שלא מחוברים לעובדות, אמרו שכן. לרגשות ולבעד והנגד, אז שלושה שופטים במחוזי אמרו שאין בסיס לשוחד. נכון. בניסוח נכון. שלהם. וכשהם מציגים אותו מאחורי סורגים... זה בדויק שלא, אתה יודע, אני אסור לי להגיד. בוקר כן, טוב. כן, זה מה שהם אמרו, זה מה שהם אמרו, שיהיה קשה להוכיח, יהיה קשה להוכיח שוחד. יש לי שאלה על תקשורת, איילה. לא, זה יותר מי יהיה קשה להוכיח שוחד. שאין, כן. שום מהפרקליטות להסיר את הסעיף הזה. נכון, נכון. כן. כי אין התכנות. בוא נגיד ככה. אז במקום מתוקן היו אומרים, איך יכול להיות שפרקליטות הגישה סעיף שוחד לא מבוצר ומבוסן ומבוסס היטב נגד ראש ממשלה מכהן? נכון. שוחד, נלמה, הפרת אמונים. אז בוא נגיד את הדבר הזה. ועוד מתעקשים, אחרי שהשופטים אמרו את זה, מתעקשים להמשיך עם, עם אותו סעיף. לא, בסדר. המשפט נמשך. לא, לא בסדר, אבל השופטים אמרו מטילים, פה. מטילים מורה, מטילים מורה. זה, התקשורת היא שחקן ענק. אוקיי. Okay. תגידי, התקשורת תפרסם היום סקרים, כמו שהיא נורא נורא אוהבת, אחרי כל אירוע וכל דבר. איך אני יודעת? רגע, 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 אני רוצה לשאול. עם השאלה, האם אתה, כאזרח ישראלי, תומך בניסיונות פגיעה בראש ממשלה ישראלי ב... לא פגיעה, אל תגיד פגיעה. פגיעה, לא, פגיעה בהצלחת הביקור. כן, לא פגיעה פיזית. אני רוצה לראות סקרים כאלה ב-13, אני רוצה בחגיגה של, בפסטיבל של קושמרו בשישי. חגיגת, אני רוצה לראות שהם ישאלו פעם אחת את השאלות שאולי יוציאו תוצאות קצת פחות טובות למחאה. לא, אתה תקבל את אותן תוצאות. דבר פשוט, תאמינו לי, המון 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 אנשים מכל מיני כיוונים מדברים איתי ומתקשרים איתי ואפילו באופן חד צדדי וזה. אני אומרת לכם, הרוב הגדול של הציבור בישראל הוא שפוי ונורמלי והוא לא קיצוני, ולא לפה ולא לשם. אבל יש פה אירוע שהוא... המחאה לא תיפסק. בסדר, זה אין לנו בעיה עם זה. זו דמוקרטיה. בסדר, רק אנחנו מציינים, לא אומרים בעיה או לא בעיה. לא, אבל אני חושב שביבי אתמול בערב סוג של הסיר את הכפפות מול המחאה, עד עכשיו הוא היה די מעודן בתגובות. אני חושב שהוא היה צריך להתנסח באופן שונה. הניסוח הוא קשוח, אבל אני חושב שהוא פשוט הסיר את הכפפות, כי הוא עצמו מאוד פגוע מהעניין הזה, אני חושב שהוא לא האמין. אבל עוד פעם, הוא לא הוא, הוא ראש ממשלה, זה לא הוא. מה שהוא מרגיש באופן אישי, זה אישי. לא, אבל יש גם משהו מאוד נכון, יש גם משהו מאוד נכון במה שהוא אומר, ברמה העובדתית, מי שמפגין בדרך כלל כשראש ממשלה ישראלי נועם באום, זה פלסטינים ואיראנים, הם אלה שבאים ומפגינים בדרך כלל. יש מחנה שלם מאחורי נתניהו שיושב כמה חודשים ואומר, אתה לא מגיב מספיק, אתה לא עוצר את הדבר הזה, אתה נותן להם לחגוג גם עליך וגם על המדינה על הראש. מה אפשר לעשות? לא, הנה, אז תגיד, לא. ואתמול, הוא הוריד את הכפפות. כן, הוריד את הכפפות. שחקן מרכזי מאוד. הוריד את הכפפות. תודעתית הוא לא נלחם בהם. בינתיים יש רק 4-5 אנשים בשדה התעופה, אבל עוד מעט יגיעו האוטובוסים. כן. וגם אני לא יודע בסוף כמה הגיעו או לא הגיעו, זה לא חשוב, אבל וגם הרכבות רק עובדות עד 10 בחצי. הלו, מה זה הדבר? איזה מין דיווח עיתונאי זה? הרכבות מתחילות רק ב-10 וחצי. אנחנו מחכים, תכף הרכבת יצא לדרך. בדיוק. מה זה הדבר הזה? טוב, יהיה מעניין אצלך היום, איילה. איפה עובר הגבול? יהיה מעניין אצלך היום, 7, נכון? אבל אני אשת בבית מלון, וואי. וואי, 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 דרכנו פה. שעשיתי תחקיר, וואי. כן. עזבו, אין אמת, אין אמת. אין אמת, אין אמת. האמת התאבדה. אין אמת, אין עובדות, אין הגדרות. ראיתם את הפסק של בן גוריון? ראיתם? כן, כן. התחיל כאלף. ברור. אוי ואבוי לו. ברור. רגע, רק נגיד למאזינים. בסוף התברר שזה. כולל מתמודדת לראשות העיר, כבר ידעה משרה. כן, כן. הם ישר ידעו, מה זאת אומרת? עוד לפני שנזרק הגפרור, רק נגיד למאזינים, הם כבר ידעו שזה מתנגדי, שנייה, האבולוציה זה היה ככה, ביביסט, אחרי זה אמרו,
פרסמו שזה דר רחוב, אחרי זה מעורר בנפשו, עדיין אמרו, אין בעיה, גם הם שומעים את כל התעמולה, הם שמעו גם את בומבך. דר רחוב הוא לא מפסיק לראות טלוויזיה. כן, בומבך. מה זה, הוא מחובר לפייסבוק. היום בבוקר פרסמו שמדובר בבחור ערבי, שנראה לי שהוא לא ישב ושמע את בומבך מול... פחות. מול אסתי חיות. הוא לא עקב אחרי הדיון. משהו. אגב, אני חייב להגיד שהפסל מכוער מאוד בעיניי. יש לי תוכנית. טוב, יאללה. שבע בערב. תודה לכם. יאללה, שבע בערב. כאן 11. תודה רבה רבה. ביי. תודה, ביי. איך אומרים? כתיבה טובה. כתיבה טובה. מה שאומרים חתימה טובה. נכון, ושנחתם למשהו. נתנה תוקף. יאללה, חברים. להתראות. אני רוצה להגיד בעניין הזה של הבאמת של הפסל. אתה רוצה להגיד באופן כללי הרבה דברים, נכון? זה משהו, זה מעיין נובע של... אני לא רוצה להגיד כל הזמן. לא, אני רוצה להגיד בעניין של הפסל. שהפסל הזה הוא בכוער, זה נראה גרוע. זה לא, זה אבי האומה. לא, אבי האומה. צחקנו. לא, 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 לא. אני לא צוחק עכשיו, אני רציני. אפשר להגיד שהוא התינוק של במבה מזדקן. זה אין בעיה. סנילי, שבא ונעמד על ראש. זה פסל מכוער. זה פסל שלא מכבד את בן גוריון בעיניי. זה מין קריקטורה מוזרה כזאת. שגיל הוא בים, אתה יודע, הוא עומד על ראש בים. בסדר, אבל הוא בן אדם שמגיע לו פסל קצת יותר מכובד. עשו אותו נורא מוזר, ואם אתה מסתכל הפוך, אתה רואה גם שהפרצוף שלו נראה כמו חייזר עם עיניים בולטות כאלה. טוב, עשית את הפרובוקציה שלך. לא, זה לא פרובוקציה. אני לא בעד ששרפו את הפסל, ואני אומר, once שרפו את הפסל, לא חייבים להחזיר אותו. שרפו פסל כמו שיכלו לשרוף תא דואר, אם יש עדיין דברים כאלה, או תא טלפון, או אני באייטיז. מה שמוכיח, שבחור ערבי מעורער בנפשו, הומלס, שרף את הזה. למה עושה את זה? זה שאתם חבורה, מי שאומר, מי שיצא עם הקמפיין הזה, חבורה של משוגעים פסיכוטיים. שישר רצים להאשים ולהגיד שיש איזו אווירה ציבורית. חכו, תראו מי, אולי, אולי, אולי חייזר. חכו רגע, אבל שולפים מהקבר גם את בן גבוריון. תקשיב, המחנה הנאור זה באמת כרכף מדרנו. אל תתחיל לדבר איתי על הנאורים, כי אם תתחיל לדבר איתי על הנאורים, לא יהיה לנו זמן לזה. אנחנו לא נגמור. עוד מעט תהיה לנו תגובה גם מסביבת ראש הממשלה. היה תגיד משפט אחד בעניין הזה, כן? שאת הפשעים הכי איומים בהיסטוריה האנושית עשו הנאורים. 100%. אוקיי? אפשר להתקדם? אתה רוצה ללכת להיסטוריה? אפשר להתקדם? לא, זה... כי אני מת על הנאורים האלה. יש לי מסר. תמסור.